רציתם לעשות סידור בחדרים? נסה למצוא פתאום. מה? רציתם לעשות סידור אחר בחדרים? כן. לא, יש, יש, יש. מה זה הסידורים? במקום לחיות בשלום, בצורה יפה, אתם לא יכולים? קשה? איך המדינה תראה אם אתם בתוך בית, 10 אנשים לא יכולים להסתדר? וואלה יופי, מדברים לי פוליטיקה, תסתנו אתם פה מנכם. אז המדינה תראה בצורה יפה. צריך לזכור, אנחנו חברה שבטית בסך הכל. גלו מפה 12 שבטים וחזרו לפה 12 בריבוע, והטיפוסים האלה שיושבים בתוך הבית וכלואים יחד, הם מייצגים את השבטים בחברה הישראלית, והצופים מזדהים איתם כמוליכי השבט או כמייצגי השבט, ולכן יש פה תחרות על פניה של החברה הישראלית. מי ינצח? זה לא פייר, מתחיל להיות לא פייר, לא פייר. למה לתת להם כוח מחדש? שישארו איך שהם, מה קרה? לא היה להם כוח לפני כן. חגגו במשך חודשיים. כל היום שירים וכל היום מסתלבים. מה שבא להם הם אוכלים, מה שבא להם הם עושים. יש פה ניסוי חברתי, יש פה דינמיקה קבוצתית. יש פה איזושהי תמונה של ישראל שמשקפת גם את הדברים הטובים, אבל לא מעט דברים רעים. אני עשיתי לך משהו רע. אני אמרתי לך שיש משהו שאתה עושה לעצמך נזק, ובסוף אני לא בסדר. אני לא בסדר? לא מעט שאתה עושה שפורים שמופרים. אבל אני לא עשיתי כלום. אתה צריך להבין, אני באתי אליך. יש פורים שמופרים. לא במקרה שבכל כך הרבה מדינות האח הגדול הצליח. בגלל שהנוסחה הזאת יש בה איזה קסם של הנה אני אשב מול המסך ואני אזדהה או לא אזדהה עם אנשים שדומים לי או הפוכים ממני. אני אוהב אנשים מסוימים, אני לא אוהב את האחרים. אני אהיה חלק מהניסוי החברתי הזה. הסוציולוגיה התחילה עם ניסויים חברתיים כאלה, או החברה הישראלית התחילה עם ניסויים כאלה. בעצם, אם אתם זוכרים, תנועת ההתיישבות בשנות ה-50 הביאה רומנים ומרוקאים, ניסתה להושיב אותם בבית אחד, בבית גדול אחד, והוא המושב הישראלי. והיו קמים בבוקר, וחצי מהבית ריק, המרוקאים ברחו, או הרומנים ברחו. והחברה הוכיחה אז שהיא לא מסוגלת להתחבר. והתוכנית חוזרת לניסוי החברתי של ישראל שנות ה-50. האם אנחנו יכולים לחיות ביחד בבית סגור? ואני חושב שבמובן הזה אנחנו כל כך להוטים לראות האם אנחנו יכולים סוף סוף להשיג את ההישג הבן גוריוני הזה של כור ההיתוך, ואנחנו חוזרים ומסכמים בסופו של יום שלא. אלמה, תגידי לי, שקלת לעבור לגור לצד השני אולי? שרה, אני לא רוצה את השאלות האלה ותעזבי אותי. לא, אולי תשקלי לעבור לגור לצד השני, למה לא? אני רוצה בית לעם היהודי שיוכל לחיות בביטחון. אז בוא נזרוק את פוטנה מפה. אני לא אזרוק את פוטנה. זה מה שאתה אומר, רק לעם היהודי. אני אחיה איתה בשלום, ואני אושיט לה יד, ואני אחבק אותה, אבל ביום שהיא תאיים על הבית שלי, לעם היהודי, זה שהשמיד אותו כמו ג'וקים בפליט. די, עשית לי חשק נקות המטבח. חלק מהחוויה של לראות תוכניות מציאות זה חוויה משותפת, שאנשים רואים את זה עם אנשים אחרים, מדברים על זה עם אנשים אחרים, זאת אומרת, נוצר... תוכניות מציאות לא נעצרות ב-50 דקות של הפרק, יש להם או שעה וחצי, או באח הגדול זה לא נגמר אף פעם בגלל ערוץ 20. ולכן, ברור שברגע שעדנה מביאה מפה או מדברת עליה, זה גם מופץ במקומות אחרים, והיה על זה דיונים, וזה נכנס לתוך השיח, והיא השתמשה בזה. זאת אומרת, להביא את עצמה ואת את הדעות הפוליטיות שלה לתוך השיח, וזה יצר את הקונפליקטים בתוך הבית, אבל זה בעצם הבית הקטן, הווילה, אבל גם בתוך הבית הגדול, המדינה, שבה אנחנו חיים הרבה אנשים עם דעות שונות ונמצאים במחלוקת. אני אפרגן למי שיבוא לפלסטינאים שיבואו ועכשיו יתפוצצו לי מולי. אני אפרגן להם שהם מצליחים, כי אני בטוחה שההצלחה שלהם תעשה לנו טוב. הבנת? אני מפרגנת לאנשים, הבנת? איך היא תעשה לנו טוב בדיוק? אני חייב לשאול איזה... כי כשאתה מאושר וטוב לך, רק טוב יבוא ממך.
גם אם אתה רוצח אנשים כדי להיות מאושר. אתה לא סתם רוצח אנשים, זה הקטע. ותנסה להבין את המשפט שאמרתי לך לעומק. זה סוג של מראה עם הקצנה לחברה הישראלית. כלומר, יש איזשהו ניסיון לבחור מה שנקרא ייצוג סטריאוטיפי אחד לרב תרבותיות של החברה הישראלית. לאשכנזי, למזרחי, לדתי, לחילוני, להומוסקסואל, ללסבי, כל מה שאנחנו מכנים החברה הישראלית, הרב תרבותיות הזו, יש איזה נציג אחד שמייצג. אני באמת באתי לכאן להעביר מסר ולהיות אשת שלום. כי אני בן אדם כזה. אבל את יודעת שאת לא מצטערת ככה. חבל. כן, חבל. חבל. התהליך הזה של הבחירה של אנשים שהם חושבים שהם מייצגים את עצמם, אבל בעצם הם סטריאוטיפים של ייצוג רחב יותר, זה משהו שפוגע הרבה פעמים גם באותו אדם שלא מודע לתפקיד שלו במרקם של התוכנית, וגם כמובן באוכלוסייה שאותה הוא אמור לייצג, שכמובן מתרעמת על הייצוג גם סטריאוטיפי הדל, החלקי של אותו אדם בתוכנית. בואי ידיעה, שאלה תחילה. יו, איזה עייפות, אני ידעם בסוף פה, אני יודעת פה, יש מיד כמי, מה זה נוח? להעלה פה. אני יודע שקרה פה בעיה, לא, סלח לי, אבל אתה מצחיק אותי. זה בסדר גמור. לא שאתה מצחיק אותי, אני... אני שמח, אתה פשוט לא רגיל לטיפוס כמון. לא, אני אסביר לך, זהו. שבדבריה, אשכרה, יכול להיות שיש הרבה טיפוסים כמוך, לא ראיתי אף פעם. הייתי בטוח שאני... אומרים אותם באדמה. תראה, הייתי בטוח שאני אראה טיפוסים כמוך, אבל... אף פעם לא ראה את טיפוסים. לא האמנתי אף פעם, לא, כאילו, כאלה חמודים כאלה וזה. לפלפים. כן. זו הזדמנות לדיון, זו הזדמנות לפתוח דברים, אבל גם צריך לקחת את זה בערבון מוגבל, כי זה טלוויזיה. וברור לנו, זאת אומרת, או צריך להיות ברור לנו, ואנחנו צריכים גם להסביר לילדים שלנו מה צריך להיות בטלוויזיה כדי שיראו אותה. צריך להיות קונפליקט, צריך להיות רגש, צריך להיות אקשן וכן הלאה, וזה חלק מהעניין. זה נורא נורא נוח להגיד, טלוויזיה שמאלנית, ובתוך הטלוויזיה יש את הלסבית הזאת, שאת מי מייצגת בכלל והיא גם שמאלנית, ואז מביאים איזו שמאלנית נוספת. היא בכלל ממחסום רוט שהיא אנטי-ציונית וזה. שלומית. אני שמתי אצלכם מפה של הגדה המערבית, אז אני לא הייתי רוצה ללכת מפה לפני שיהיה לי ההזדמנות להראות את המפה של המחסומים וגדר ההפרדה. כיוון שהשמאל בחברה הישראלית הוא עלוב מאוד וקטן מאוד וחסר אונים מאוד וחסר ישע וכמעט ולא קיים, כך גם היה באח הגדול. היה לו איזה, הוא השמיע איזה איבשות קלות, איזה צפצופים דקיקים, אבל זה לא שמאל, וזה לא רציני. והאח הגדול, רובו, או אנשים שפוליטיקה לא מעניינת אותם בכלל, בדיוק כמו שרוב הישראלים, או אנשים ימנים, לאומנים, כמו רוב הישראלים. עדנה. אל תקרא לה. עדנה, צריכה להבין. גם אם תקבלי את המפה, נו. ותציגי את הדעות שלך, אז אני אבוא, אני, לבד, אינדיבידואלית. כן. ובקולי, אמנע ממך מלדבר, כי את מציגה את זה חד צדדית. אני מציגה עובדות. אני אינדיבידואלית אעשה את זה. אני אגיד עובדה שהיא לא נכונה. גם אם תקבלי את הסימון, אז סימון ילך על פרש. מי אמר שהמפה שלה זה העובדות? זה נכנס בגלל שיש פה אנשים שאין להם ביצים שפוחדים על התחת שלהם, שהיא תצביע נגדם ותדיח אותם. זה הכל. משנים את הדרך בהתאם לזה. בדיוק ככה. שרה, דברת אליי אישית? כן, בדיוק אליך. בלעת את הלשון אתמול. אני בלעתי את הלשון? כן, כן, בלעת את הלשון אליי. אז הרזפת אותי מאוד מאוד הרזפת. אתה חייל, נלחמת למען המדינה. אני לא מבינה את הדרך שלך. אז אוכל ותר על הסימון שלך, על הסיגרות שלך, בשביל הדעה הפוליטית שלך. אתה לא מבין אבל. בסדר, אני לא... אתה רוצה להקשיב או שאתה רוצה לדבר? אני, קדימה. אתה רוצה להקשיב? כן. אוקיי. אני באמת חושב, באמת ובתמים, שזה לא יפגע באף אחד מהקרובים אליי בבית, זה לא יפגע באף אחד במדינה שלי. ואם מישהו פה עשה משהו בשביל המדינה כמו שאתה עשית, גם אני עשיתי. וגם אני, יש לי דעות אחרות שונות לגמרי משלה, וזאת האמת. אז למה אתה מוכן לוותר על דברים שלך? כי זה לא יפגע בי. בטח שזה פוגע. מה יקרה אם אני אראה את זה וישמע את זה? מה יקרה לי? זה פוגע. זה נותן לזה... זה יפגע בך? בטח, לא בי, זה יפגע בנו כמדינה, כי זה חד צדדי. תקשיבו, ויתרתי. הם בעצם עושים לנו הצגה במובן מסוים של החברה הישראלית. הם עושים פרפורמנס ציבורי של העולם שבדרך כלל אנחנו לא אוהבים לראות אותו, לא אוהבים לדבר עליו, אוהבים שהוא נשאר כלוא בבקבוק. זה השדים האלה של החברה הישראלית שאנחנו כל הזמן פוחדים מהם, והתוכנית הזאת מכריחה את השדים האלה לצאת החוצה, להתגלות.
מתאים, עזוב אותך מהם. עזוב אותך, אתה מתקלוט. הם לא כמו חברות כי שצוחקות מהדיבור שלך וכולם צחוקים, אנחנו בינינו מדברים ככה. הם לא כאלה. הם לא כאלה, תעזוב אותם בשקט. אז מה אם הם פרידמן, אם אני צריך להיות כמוהם? לא, אני צריך להיות כמוהם. שהם יהיו כמוני. ומה שקרה בעונה הראשונה, זה באמת המחיש לנו עד כמה זה כנראה עדיין פצע פתוח בחברה הישראלית. זה כמעט נראה כמו מלחמת עולם בין הבובלילים לפרידמנים. כלומר, זה לא יומן לאן זה הגיע. במובן הזה, אנחנו מדברים על השסע, הוא עדיין קיים, ופתאום את רואה את הנקודה הזאת שזה הופך להיות משהו שהוא מועצם יותר ממה שאפילו חשבת. הוא ערבים שאשכנזים, כולם אשכנזים, כולם. אין. הוויכוח בין הפרידמנים לבובלילים זה ויכוח על כוח, זה ויכוח על שליטה בהגמוניה. האם הפרידמנים ינצחו את הבובלילים שוב, שוב האשכנזים ידפקו את המזרחים? אז יש פה תחרות מאוד מאוד קשה שבזכות הנורמות או הסביבה הזאת של התוכנית, שהיא סביבה מלאכותית, מקהים את העוקצים האלימים שיש בה אפשרות של המפגש הזה. זה מעליב אותי בכלל, כאילו, שמשתמשים בשיוך הדתי כדי להגדיר בן אדם, ובאמת שלא חשבתי שאנשים יבחרו להגדיר אותי בהגדרה שאני לא מגדירה את עצמי. שזה השיוך הדתי שלי. אבל אני חושבת שזה מה שקורה כאן. השד הדתי עדיין חי ובועט, הרבה יותר ממה שנדמה לנו. אנחנו מנסים לחסות אותו כל הזמן, אבל הוא קיים, והכיפוח קיים, ותחושת הכיפוח ותחושות הכיפוח עדיין עמוקות מאוד וקיימות מאוד, ומי שאומר שזה איננו מנסה לטייח מתחת לשטיח. בחיים, באח הגדול, באותה מידה. פרידה. תנ"ך קבוע. מה מותק? אני מסיימת להשתמש בתנ"ך. אני כרגע משתדל לשים אותו, זה אחד. שניים, רק בבקשה קטנה לי אלייך. אל תיכנסי איתו לשירותים. אין לי חולה שלו. זה החובה שלי איתו. לשירותים? כל אחד. אחותי, זה חילול. לא קשור, אני... הוא איתי בכל מקום. לקחת מישהו שמגדיר את עצמו פחות או יותר כאתאיסט מוחלט, אל מול מישהו שנכנס עם כיפה או עם כובע, שמראה מהרגע הראשון שהוא כן דתי, לפחות שומר מצוות, אז זה לא פלא שאחרי כן משתקפים האימותים האלה שקיימים בחברה שלנו. את לא יודעת פוגע בי? לא, זה לא פוגע. אתה בוחר להיפגע, יורם. צריכה את התנ"ך, את השירותים? אני צריכה לקרוא משהו, אין מה לעשות. אני גם בבית קוראת אותו, מה זה קשור? זה בינך לבינו. זה ביני לבינו, בטח. לא, זה לא אקורא. כן. זה לא אקורא, זה דבר הרבה יותר גבוה. די, נו. מחמד, היית חושב טיפה. לא, לא צריך להסתגל, אתה לא צריך לדעת, אתה לא צריך לראות. מתעקשת על שטויות. אני לא מתעקשת. לא, לא מתעקשת. לא, אני לא רוצה שיגידו לי איך להתייחס לתנ"ך. אני לא שורפת אותו, אני לא קוראת אותו, אני מעריכה אותו. אני באה מבית דתי, אל תגיד לי, אני באה מבית דתי, אני באה מבני ברק, יש לנו בית כנסת. תאמין לי שאני יותר דתייה ממנו, בסדר? זהו. חשוב להציף נושאים שכאלה, לגרום לכך דרך האנשים שנבחרים, שיהיה סיכוי לסוגיות שהן חשובות בחברה הישראלית, אולי על הדרת נשים בתוכנית הבאה יהיה דיון, נושאים שהם חשובים עכשיו, כי יש איזושהי אמירה, זאת אומרת, זה יהיה קיצוני לומר שנושא שלא נדון בבית האח הגדול לא חשוב בחברה הישראלית, אבל העיסוק הרב בתוכניות הללו ובאנשים שנמצאים שם, בעצם מעלה את הערך של נושאים מסוימים, ואפשר להשתמש בתוכנית הזאת ולהראות על ערך של סוגיות חשובות. אותו רבי תורת חיים שלי. זה לא פוגע בי באמת במקומות הכי הכי עמוקים. זה עשית חשבון כמו קטנה. כולה. לא להכניס את התנ"ך לשירותים. כל מה שירה מבקש פה כיוצא מן הכלל. כולנו חוטאים בחטא הזה שמכניסים כל אדם לתוך מגירה, איך שאנחנו רואים אותו. אנחנו כבר שמים עליו חותמת, מכניסים אותו למגירה, וזה הסטריאוטיפ שהוא מייצג, וזהו, ואי אפשר לצאת מזה ואי אפשר לעשות כלום. ואז פתאום הופיע
פוטנה ג'אבר. שלום אח הגדול. שלום פוטנה. שלום מקסים. לא מאמינה, זה הגיל שלי. נכון פוטנה. מהבית הבאתם מהקרב? ומתברר שהיא ערבייה ואין לה קרניים והיא נחמדה והיא לבבית, ופתאום אלה שמראש רצו לסנוע אותה לא יכולים, ופתאום הם מגלים שאפשר לדבר עם ערבי או ערבייה במקרה הזה, וכבן אדם אל בן אדם. את ערבייה? לא ערבייה, תפסיקי להסתרבת עליה. בוא'נה, אתה לך לאכול, שלא אפילו זה הערבי שלי. יואו, אני בהלם, את אחרי לא נראית בעולם. רנין. דמות כמו רנין, שהייתה צעירה, משכילה, נתנה מבט אחר על ערבי או ערבייה ישראלית. איך הרגשת היום בערב, רנין? I looked happy and I was singing, but I wasn't inside. Einav took the microphone and she started singing the national anthem of Israel. And to be honest, and I don't want to hurt you as well, but I felt ashamed of myself. I really felt ashamed of myself. Nefesh, Yehudiya, and all these things, but I'm not. I don't have this Jewish soul. So what? גם הנשים הערביות, בסופו של דבר, הייצוג שלהם היה לא, דווקא לא סטריאוטיפי בהקשר הזה. כלומר, רנין בכלל היה לזה ייצוג של אנגלו-סקסית, כלומר, היא ממש לא נראתה כמו הסטריאוטיפ, ופוטנה הגיעה משנקין, אז נכון שפוטנה הייתה משכינת שלום, וזה בניגוד לייצוג, והיא כן היו לה כמה דברים שייצגו יותר את ההתפללה, לבשה בגדים יותר מסורתיים, אז אפשר היה להגיד, האחר הזה לא נראה כמו האחר. הוא מאוד לא סטריאוטיפי, שזה גם סוג של הקצנה. זה שפוטנה השתתפה, זה היה נחמד ומלבב, אבל פוטנה, כולנו יודעים, היא ערבייה טובה, היא ערבייה יפה, היא ערבייה שגרה בשנקין, שחיה בשנקין. היא לא הפנים האמיתיות של ערבייה ישראל. כמובן שאני מעדיף שתהיה ערבייה אחת ששוב, היא לא מגיעה על תקן של טרוריסטית, מאשר אני לא אראה אף ערבי בשום תוכנית, אלא בהקשר של חדשות וטרור. באופן כללי, שימי לב, אין ערבים, אין גברים ערבים. למה אין גברים ערבים? נשים ערביות הן יותר קלות לעיכול. בכלל, אישה יותר קלה לעיכול. כי אין לי את הדימוי מה היא חושבת וכו'. כי את יודעת, בינינו, נשים הרי, הגברים חושבים שאנחנו לא חושבות. אז בקטע הזה לקחו שתיים. שתיהם היו אשכנזיות, כמו שאני מכניסה את זה למרכאות. כמה אנחנו יודעים בעצם מהתרבות הערבית? האח הגדול יודע שהיום הוא יום מיוחד עבורך. כן. את יכולה לספר לאח הגדול קצת על החג? כן, זה נקרא עיד אל-אדחה, חג הקורבן. זה חג של 4 ימים, של שמחה, אוכל, המון אוכל, המון כבש וממתקים. אז מה הדימוי שלנו? יש לנו כמה דימויים על החברה הערבית. יש לנו את הדימויים החיוביים, והדימויים החיוביים איפה הם? באוכל. תהפוך את זה. למשל, הדימוי של ערבים ישראלים, הוא לא יגרום לזה שעכשיו כל הישראלים יחשבו דברים אחרים לגמרי על ערביי ישראל, אבל יש פתאום הזדמנות בסלון ביתך לראות ערבים שונים ממה שאתה בדרך כלל, או רוב הישראלים, או חלק מהישראלים, חושבים על הפלח האוכלוסייה הזה. אני חושבת שחלק מהסיפור זה מה שנקרא גם סיפורי סינדרלה. קבלו את ג'קי! אנחנו אוהבים להתחבר אל אותו אחד שאין לו שום דבר, ובזכות התוכנית הוא הפך להיות עשיר, נתנו לו את ההזדמנות, יש כאן איזה סוג של העצמה, זה משהו מאוד משמעותי. מאוד נקשרתי אלייך, ומאוד אהבתי כל רגע שעבדנו ביחד. אני אתגעגע למורים ולהופעות, חברים.
ריסקת אותי. אתה נתת לבית הספר הזה את צדקת קיומו. אני מרגיש שעכשיו אני יותר מאמין בעצמי. לדעתי אני אביא הרבה הרבה מטפחות. בית ספר למוזיקה, בשבת נפרדים. הר של יקב תבור, כשאנשים נפגשים. סטייל ריבר וויקנד סייל, 50% הנחה על החולצות והז'קטים שבמבצע. היכנסו עכשיו, click to fashion, styleriver.com. למה סתם להגיד? עם אלטרנטיבה? הצטרפו לאינטרנט המהיר של 013 נטוויז'ן ותקבלו מבצע בלי קאץ', בלי התחייבות ובמחיר חודשי שאינו עולה. להצטרפות למסלולי אלטרנטיבה חייגו 013 נטוויז'ן. אלטרנטיבה. אורן ברון, שלא נאחר לקונצרט. עוד פעם קונצרט? תגיד לה שהקונצרט האמיתי בבלומפילד. תגיד לה שאתה לא בא. נו? אני בא. הלוזר? תגיד לה שאתה אוהב ספורט. אך, ארבע עונות של ויוולדי. מה שברקו עשה בעונה אחת באנגליה, ויוולדי לא יעשה בארבע עונות. 2-0 בבלומפילד. אני מפסיד. אתה, תגיד את זה כבר, תגיד. אני אוהב ספורט! אוהב ספורט? סליחה. תגיד לישראכרט. ישראכרט מציגה תוכנית המסלולים, הטבות לפי תחומי עניין. בחרטל ספורט תתחילו ליהנות מ1+1 על כרטיסים לליגת ווינר בכדורגל, ליגת לוטו בכדורסל, נבחרת ישראל בכדורגל ומעוד המון הטבות. בשימוש של יותר מ-2,500 שקלים בחודש לכרטיס. נכנסים לאתר, בוחרים, נרשמים ונהנים. ישראכרט. מיד ממשיכים לסכם את החצי השני של שנת 2011.